הקמנו את בית 9 בכדי לשתף את כל מי שככה מעניין אותו ליצור ולעבוד בתיאטרון בובות ובגילוף בעץ. אנחנו מגלפים פה בובות וצעצועים מכניים, מחפשים את התנועה ואת היכולת של מריונטות או בובות או צעצועים לספר איזשהו סיפור דרך התנועה שלהם. יש לנו סדנאות שאנשים מגיעים אליהם ממש מכל הארץ. אנחנו נמצאים כל כך קרוב לרכבת מרכז השמונה בחיפה, ומגיעים עם רעיון, ואת הרעיון הזה אנחנו הופכים לסרטוט טכני, לומדים איך לממש אותו דרך העבודה בעץ, איך להקשיב לעץ, איך לעבוד עם הסיבים שלו, איך לעבוד עם מפסלות שונות, ואיך לתת מרקמים שונים בעץ, איך לעשות מפרקים שונים ואיך ליצור את התנועה. הדברים האלה באמת דורש הרבה חשיבה ומאתגר באמת גם את הידיים אבל גם את הראש. אנחנו עובדים עם העץ, עם עץ לינדן, עץ תרזה שאנחנו מייבאים אותו מהולנד. זה עץ אירופאי, ובפראג זה העץ הלאומי. אני למדתי בפראג את האומנות הזאת, וכרגע באמת במרכז הגילוף הארצי אנחנו מאפשרים לחבר'ה הישראלים לחוות את החוויה הזאת של גלפי העץ האירופאים. מרכז הגילוף הוא חלק מבית הספר, בית הספר לתיאטרון בובות ותיאטרון הבובות של חיפה. אנחנו שני מורים בסדנה שלנו, גידי אבישי ואני, יעל ארליך מורג. אנחנו מקיימים פה סדנאות מרוכזות וקורסים ומרתון מרוכז בקיץ. מוזמנים פשוט להתעניין ולבוא.